ידוע שכל מוצאי שבת, כל זמן אנחנו אומרים את הדבר הזה, אבל כל מוצאי שבת יש עניין מאוד מאוד גדול לספר סיפור של הבעל שם טוב, שהדבר הזה זה סגולה לפרנסה והצלחה במשך כל השבוע. לכן כל מי ששומע או כל מי שמספר סיפור של הבעל שם טוב, ודאי שיזכה לברכה באותו שבוע. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, על מה שכתוב בשיר השירים, וכל התור נשמע בארצנו. ככה הלשון של הזוהר. ומאן דמקיים עלמא וגרים לאבן דתגליין. זאת אומרת, מי שמקיים את העולם הזה וגורם לאבות שהתגלו, כל ינוקי דלען באורייתא. כל הבל פיהם של תינוקות של בית רבן שעוסקים בתורה. ובגין אינון רביין דעלמא. זאת אומרת, בזכות אותם תינוקות של בית רבן שעוסקים בתורה, בעולם הזה, על מה השתזב? העולם הזה ניצול מדינים, ועליהם נאמר, וכל התור נשמע בארצנו. מובא בשבעה הבעל שם טוב הקדוש, שאחרי פטירת אביו, רבי אליעזר, רצו כל אנשי העיירה לגמול חסד עם כל הטוב שעשה רבי אליעזר ואשתו שרה, על כל ההכנסה תוכים שהם עשו, והם רצו לגמול חסד עם הילד היתום, רבי ישראל, שהיה התייתם כבר בגיל 3 או 5, מהוריו, ורצו לגמול איתו חסד. מה עשו? הזכירו לו מלמד שלקח אותו ולימד אותו, והוא היה עולה, מתעלה, יודע דברים, הצליח מאוד בלימוד שלו, אבל היה כל כמה ימים בורח, היו מחפשים אותו, מוצאים אותו ביער, וככה שוב פעם, מחזירים אותו למלמד, ושוב פעם בורח, מחזירים אותו ובורח, עד שהתיישו ממנו. אבל הוא סייעת הדשמיה, הם לא ידעו מי זה הילד הזה, הם לא ידעו את כל ההתבודדות שהיה עושה ביער, את כל מה שהיה שופך את ליבו לפני הקדוש ברוך הוא, ומתפלל לקדוש ברוך הוא, שעזור לו להתעלות בקדושה, בטהרה, להיות צדיק, עד שבגיל 13 הזכיר את עצמו, להיות אחראי ולוקח תינוקות של בית רבן לתלמוד תורה. וככה לוקח אותם, מחזיר אותם, לוקח אותם לבית כנסת, מלמד אותם אמן, אמן יהיה שמי רבה, קדושה, והכל היה בנעימות, בשפה ברורה, ונעימה קדושה, הכל היה שמח אצלהם, הכל היה בשמחה. ולא רק זה, אלא גם שהיה לוקח אותם, הבעל השם טוב הקדוש, לתלמוד תורה ולבית כנסת, היה שר איתם בדרך, כולם היו שרים, והכל היה נשמע למרחוק, עד שעשה רוח, נחת רוח, בעולמות הקדושים, למעלה, כמו השירה שהיו הלווים אומרים בבית המקדש. באותו זמן, היה עת רצון גדול בשמיים. זה היה שמחה גדולה לעיירה, לכל ההורים שראו את הילדים שלהם, איך הם מתחזקים, ביראת שמיים, איזה מלמד קדוש יש להם, איזה, אף על פי שהיה נער, איך הוא היה מאהיב את התורה עליהם. ואז, לכולם זה עשה שמחה, רק לאחד זה לא עשה שמחה. ראה השטן, איך שהבעל שם טוב, איך שהנער הזה לוקח את התלמידים, וידע מה כוח של תינוקות של בית רבן, איך הם עושים רעש בשמיים, איך הם מסמחים את כל פמליה של מעלה, ואז החליט להפעיל את אחד האנשים שיש לו. באותה עירה היה מחשף, והמחשף הזה התלבש בו השטן, ושהיה שומע את התינוקות של בית רבן, היה חורה לו. מה עשה? החליט לעשות מעשה. הפך את עצמו לדמות של זאב, וכשיצאו הבעל שם טוב והתלמידים לתלמוד תורה, יצא לקראתם והפחיד אותם עד שכולם ברחו. כשהגיעו אחר כך לבתים שלהם, חלק נפלו במשכב, חלק היה להם חרדות. היה צער גדול מאוד לבעל שם טוב. לא יודע מה לעשות, חשב, מה אני עושה? ואז החליט להתחזק, נזכר בדברים של אבא שלו. שרבי אליעזר לפני פטירתו אמר לו, דע לך, בני היקר, תעלה בקדושה, תאהב כל יהודי, ואל תפחד מאף אחד בעולם, רק מבורא עולם. ותדע לך, שאם אתה תעשה את זה,
אף אחד לא יוכל להפריע לך. אף אחד לא יוכל להפריע לך בעבודת השם. ואתה תתקדש, ותלך ותעלה מעלה מעלה. כשהוא נזכר בדברים האלה, החליט ללכת עוד פעם להורים, דיבר איתם, ואמר להורים, תשמעו טוב, אני מבטיח לכם, שאף אחד לא יגע בילד שלכם, ואם אותו זאב הזה יבוא עוד פעם, אני אדע כבר איך לטפל בו. מה עשה? לקח איזה מקל חזק, יצא עם התלמידים שלו, והיו הולכים ככה לתלמוד תורה, לבית כנסת, והיו שרים בדרך. והנה שמע את זה המחשף הזה, החליט לעשות שוב מה מעשה. הפר את עצמו לזאב, ורץ לקראתם. איך שהוא ראה את זה הבעל שם טוב, לקח את אותו מקל, רץ לכיוון של הזאב, נתן לו מכה, בום, על הראש שלו, הרג אותו במקום. למחרת, ראו את הנבלה של אותו מחשף הזה, שהייתה מוטלת על הארץ. לא יכל להם. הכוח של הביטחון של הבעל שם טוב, הכוח של תינוקות של בית רבן, הכניע את הסיטרא אחרא. הבעל שם טוב ידע שכל הכוח של עם ישראל בעצם זה בזכות תינוקות של בית רבן. והוא ידע עוד דבר אחד, איך להאהיב את התורה הקדושה על כל ילד וילד. איך להחדיר לו את זה בלב, איך לשמח אותו על כל דבר תורה שהוא אומר. איך שהוא פותח את הפה, איזה השפעה רוחנית לכל העולם. פעם פנה איזה אברך אחד לאחד הרבנים, והתייעץ איתו, שאל אותו, כבוד הרב, מה אתה אומר? האם כדאי לי ללכת ללמוד הוראה, להיות מלמד בתלמוד תורה? אמר לו הרב, תדע לך, אם יש לך אהבה מאוד מאוד עזה לילדים, וכל כולך מוכן לתת לילדים, לעזוב את הכל, לעזוב את הכל, להשקיע רק בילדים, רק בתינוקות של בית רבן. אם יש לך את האהבה הזו, ויש לך את הסבלנות, לך ותהיה מלמד. כאלה מלמדים צריך. אבל דע לך, שאם אתה חושב שהעבודה הזאת זה איזושהי עבודה בשביל מזכורת, תיזהר. זה כאן פיקוח נפש. זה כאן אתה לוקח סכנה מאוד מאוד גדולה על עצמך. כל העולם הזה מתקיים בזכות הבל פיהם תינוקות של בית רבן. סיפר הרב זילברשטיין על ילד אחד שהיה בתלמוד תורה לא כל כך הצליח, ניסה להתקדם לישיבה, גם שם לא הצליח, ואז הוא ירד מהדת, עזב את הבית והלך לגור אצל הבן דוד שלו בתל אביב, ושם לאט לאט ירד, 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 עד שהכיר איזה גויה רחמנא ליצלן והחליט שהוא מתחתן איתה. הוא בא לבן דוד שלו החילוני וספר לו, תשמע, הכרתי מישהי, היא לא יהודייה, אבל זה למה זה משנה, כולנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ברא את כולנו, ואני החלטתי לחתן איתה. אמר לו, הבן דוד שלו, תדע לך דבר אחד, אמנם אני לא דתי, אני חילוני, אבל בחיים שלי אני לא אתקרב לגויה. אתה יודע למה? כי ברגע שאתה מתקרב לגויה, אתה מפרק את כל השושלת שלך. אתה מפרק את כל ההמשכיות שלך. אין יותר עם יהודי מהחלק שלך. ולכן אם אתה בכל זאת רוצה להתחתן איתה, אני מציע לך, קודם כל תלך להורים שלך, בבני ברק, תספר להם את הדבר הזה. שמע את זה הילד, התקשר להורים שלו אחרי הרבה זמן שלא היה בבית, והחליט שהוא בא אליהם לשבת, אבל בתנאים שלו. טוב, ההורים שלו הרבה זמן לא ראו אותו, ורצו לקרב אותו, והחליטו שהוא יבוא אליהם. הוא מגיע אליהם הביתה לשבת, כמובן הוא לא הולך לבית כנסת, לא קידוש, יושב עם סיגריה במרפסת, אמנם לא בתוך הבית, אבל במרפסת של הבית יושב עם סיגריה, עם הפלאפון. כמה שאבא ניסה לקרוא לו, לשיר איתו שירי שבת, דברי תורה, שום דבר, לא מעניין אותו. גם בבוקר לא הלך לבית כנסת. לפני מלחה של שבת, אומר לו האבא, תדע לך, יש היום שיעור עם הרב שטיינמן. אתה מעוניין לבוא איתי לשיעור? שמע הילד על הרב שטיינמן, אמר לו, אבא, אני בא איתך. בא איתו לרב שטיינמן, והרב שטיינמן קיבל אנשים, ברך אותם, הוא מגיע אבא עם הילד, ואומר לו, כבוד הרב, זה הבן שלי.
הוא לא שומר שבת, אולי הרב ייתן לו ברכה? הרב מסתכל על הילד, אומר לו, כמה זמן אתה לא שומר שבת? אמר לו, כבוד הרב, שנתיים. אמר לו, תגיד לי, אפשר לשאול אותך שאלה, האם בשנתיים האלה היה לך פעם איזה הרהור תשובה? אמר לו הילד, כבוד הרב, היה לי. אמר לו, כמה פעמים? אמר לו, היה לי אולי איזה 4 פעמים הרהור תשובה. אמר לו הרב, כמה זמן הרהרת בתשובה? אמר לו, חשב הילד, אמר לו, כל פעם אולי איזה 10 דקות. אמר לו, 10 דקות? 10 כפול 4 זה 40 דקות. זאת אומרת, במשך 2 ימים, היה לך 40 דקות של הרהור תשובה. במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים עומדים בהם, ואני מקנה בך. לי אף פעם לא היה את המצב הזה. ברך את הילד ואמר לו שבת שלום, וכך נגמר הדבר. הילד מגיע הביתה עם אבא שלו, וכל כולו מתערבב בפנים. הוא לא יודע. הרב זרק לו איזה משהו והבעיר לו את כל הניצוץ היהודי. הוא מגיע לתל אביב לבן דוד שלו ומחליט לא להתחתן איתה, עד שבסוף חוזר בתשובה גמורה, חוזר אל הבית. התחתן, הקים בית יהודי, ברוך השם, ללמוד תורה, ילדים צדיקים, תלמוד תורה, הכל. פעם אחת יושב איתו אבא שלו ושואל אותו, תגיד לי, בני היקר, אותו שבת שבאת אלינו הביתה, לא רצית לשב איתנו בשולחן, לא תפילות, לא שום דבר. איך הסכמת לבוא לרב שטיינמן? תשמעו טוב מה שהוא אומר. אומר לו, אבא, שהייתי בתלמוד תורה בכיתה ד', התחלנו ללמוד גמרא, ובאנו עם המלמד שלנו לתלמוד תורה, לרב שטיינמן. והרב שטיינמן אמר לו, המלמד, כבוד הרב, אלה הילדים התחילו ללמוד גמרא, אולי הרב ישאל אותם שאלות, אבל שאלות קלות, כי רק עכשיו הם התחילו ללמוד. התחיל הרב לשאול שאלות, כל ילד, שאלות קלות, וכל ילד ענה לו. כשאני הגעתי, הוא שאל אותי שאלה, לא ידעתי. אחר כך שאל אותי עוד שאלה, יותר קלה, לא ידעתי. אחר כך שאל עוד שאלה, לא ידעתי. עכשיו, כל ילד שענה תשובה קיבל סוכריה, אני לא קיבלתי שום סוכריה. כשבאנו לצאת, כולם יוצאים עם סוכריה מהרב, ואני יוצא בלי סוכריות, פתאום קרא לי הרב, אני מגיע אליו, אז הוא אומר לי הרב ככה, אתה יודע שאצלנו בתורה לא משלמים שכר על הידע, משלמים שכר על המאמץ. כל ילד ששאלתי אותו כאן שאלה, קיבל סוכריה אחת, כי ענה תשובה, לא מאמץ של שאלה אחת. אתה התאמצת על 3 שאלות. לכן מגיע לך 3 סוכריות. נתן לי 3 סוכריות, ואלה היו הסוכריות הכי טעימות בעולם שהיו. ככה מספר הילד הזה לאבא. שמע אבא, התרגש מאוד מאוד מהדבר, ירדו לו דמעות. תראו מה זה כוח. מה זה כוח של מילה טובה. מה זה כוח של השפעה. כמה השפעה זו יכולה אפילו להחזיר את הילד מדיוטה תחתונה לקדושה. יעקב אבינו, בפרשה, ידע שאפילו שיוסף הצדיק מלך במצרים, מצרים זה מקום של אבי אבות הטומאה, והירידה לשם כרוכה בסכנה רוחנית גדולה. לכן דבר ראשון מה הוא עושה? שולח את יהודה להכין את הקרקע ולבנות תלמוד תורה וישיבות, שאלו יהיו הגנה של עם ישראל להינצל מרוח הטומאה החזקה, להצד בעתיד מן הגלות. ועוד דבר אחד, אנחנו מדברים כל הזמן על הבעל שם טוב. ידוע שהבעל שם טוב הקדוש עלה לחלו של משיח, ושאל את מלך המשיח, מתי כבודו יתגלה? אמר לו מלך המשיח, דע לך, שיפוצו מעיינותיך החוצה. זאת אומרת, התורה של הבעל שם טוב הקדוש, תורת החסידות, תורת האהבה, להסתכל בעין טובה על כל יהודי, לאהוב כל יהודי באשר הוא, לדון לקו זכות, אי אפשר לדעת מה עבר על כל אחד ואחד, אי אפשר לדון קו חובה, כי אי אפשר לדעת מה עבר על כל אחד, איפה הוא גדל, איפה הוא היה, מה הוא עשה, מה הכילו אותו. כשאתה מסתכל בעין טובה על כל יהודי, גם עליך בשמה מסתכלים בעין טובה.
וזה הקירוב בעצם של הגאולה של עם ישראל. לכן כל סיפור, כל מאמר של הבעל שם טוב, כל דבר של חסידות שיודעים, יש עניין להפיץ אותו לרבים, אם זה בעזר סרטון, אם זה לספר את הסיפור הזה, וככה בעזרת השם נגאל ברחמים, אמן ואמן.